המשפט הוא המקום שאמור לעשות צדק. אבל האם כולן חושבות ככה? יש לנו פה בעיה מערכתית של הגנה על חיים של נשים. המערכת בעצם אומרת, אני לא יכול להגן על החיים שלכם. מערכת הענישה בארץ ממש ממש לא מספקת. מערכת הענישה בארץ היא בדיחה. המערכת צריכה להבין שהכרעה של שופט שאומרת, הייתה פה פגיעה, היא דבר חשוב מעין כמותו, כדי להגיד, אנחנו מתייחסים לעבירות מין ברצינות הראויה. אלון קסטיאל הורשע בסדרת עבירות מין. אבל התמונה בפועל יותר רחבה והרבה יותר קודרת. קח אחריות על הפגיעות שפגעת. מתוך 14 נשים שהתלוננו נגד קסטיאל, נותרו בכתב האישום רק 4, כשהאישום הכי חמור ביניהם הוא ניסיון אונס. מה זה ניסיון לאונס? כאילו, או שאנסת או שלא, מה זה ניסיון לאונס? רק ניסית לאנוס, כאילו, ולא הצלחת, לא ברור לי. במקרה הזה אני מאוד מקווה שהשופטים יבינו שצריך לעשות ממנו דוגמה וצריך להגיד, אנחנו פה באים ונותנים מסר חד משמעי לציבור על מה יהיה המחיר שתצטרך לשלם במידה ותפגע בנשים. כל חוויה כזאת, מי שנושאת אותה, נושאת איתה לעד. אז אין סיבה שזה לא יהיה לעד. המקרה הזה הוא דוגמה מאוד מאוד טובה לאוזלת ידה של מערכת המשפט. אין שום סיבה שהוא ינהל חיים חופשיים. הוא פגע ביותר מדי אנשים, ורצוי במקרה הזה לתת את העונש המקסימלי שמתאפשר. נביע את זה כחברה, שאנחנו מאמינות לכל מתלוננת, שאנחנו תומכות בה, שהיא לא לבד. עדיין מאחוריך ועדיין מאחורי המתלוננות. אנחנו לא נשכח ולא נסלח, ואנחנו לא נשכח את זה לאף אנס, אנחנו לא נשכח את זה לאף תוקף, אנחנו לא נשכח את זה לאף גבר שמרגיש שהמרחב הציבורי הוא שלו. גזר הדין יינתן בעוד חודש, ועד אז אנחנו כחברה צריכים לדאוג לנפגעות, להאמין להן ולהילחם איתן למען הצדק של כולנו. התמיכה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, אני מעריכה את זה מאוד, אז תודה. דיברנו על החיבור הלא מובן מאליו בין פמיניזם לטבעונות, יש לו מקורות כבר במאה ה-19 והוא מתגלגל עד ימינו, אבל שלא בלי מתחים. מאיפה שאני עומדת כפמיניסטית וכטבעונית, המחשבה הזאת שיש פמיניזם אחד ומאבק פמיניסטי אחד, היא מחשבה שפחות מאפיינת את האקטיביזם, את התיאוריה היום. לעומת זאת, המאבק הטבעוני, ופה אני מדלגת מעל המשוכה של ההפרדה בין מאבק לזכויות בעלי חיים למאבק טבעוני, שם כן נראה שזה סינגל אישו. צריך להפסיק לצרוך את גופם של בעלי חיים לכל מטרה שהיא, זה אכזרי. אפשר לראות שגם הטבעונות היא בעצם לא איזה ז'אנר אחד ויחיד שמאוד ברור מה נאמר בתוכו. אז אולי מהבחינה הזאת, היום המאבק הטבעוני קצת מתקרב למאבק הפמיניסטי מבחינת המאפיין הזה של ריבוי, של הצטלבות, של המקום הזה שבו מנסות להבין איך הגענו למצב שכל כך קל לנו לנצל בעלי חיים ככה. והתשובה מבחינתי היא שזה מאוד מאוד קשור לזה שהגענו למצב שכל כך קל לנו לנצל נשים ולפגוע בהן. אתה יודע, בעלי חיים מביעים התנגדות למה שקורה להם בתוך התעשייה הזו. תסתכלו להם בעיניים, תראו את הכאב, תראו את ההתנגדות, תראו מה קורה כשפתאום ניתן להם טבע, כשפעם ראשונה הם מרגישים דשא אחרי חיים שלמים שהם לא נגעו בו. כלומר, כן, יש איזה ניסיון לבוא ולהגיד, אנחנו לא חייבות לדבר בשמן, אבל כן לנסות להבין אותן. והמאבק בסופו של יום הוא לא כופה, הוא לא מבקש לכפות משהו על בעלי חיים, תתנהגו אחרת, אנחנו נשחרר אתכם. הוא מבקש מאיתנו לא להרגיש כל כך בנוח ללבוש אותם ולאכול אותם. ולפתוח את העיניים למקומות שבהם כאקטיביסטיות חברתיות, אולי ההפרדה הזאת שאומר, טוב, זה בעלי חיים, זה לא רלוונטי, כאילו אנחנו עכשיו בזכויות אדם, כן? אולי ההפרדה הזאת היא מלאכותית מדי. אני חושבת שכשמסתכלות על תעשיית הבשר, אי אפשר לפספס את המקום שהקפיטליזם ממלא שם, שהתיעוש ממלא שם. אתה יודע, אם זו הייתה רק שאלה מוסרית, האם מותר לנו לנצל בעלי חיים לצרכנו או לא? ולא היה מדובר על תעשייה, אז כל השיח היה אחר לגמרי. כל ההתנגדות הייתה אחרת לגמרי, כל המאבק היה אחר לגמרי, זו הייתה שאלה פילוסופית. והניסיון לנתק את זה ועדיין להציג בשר כאיזשהו מין לחם, בשר, אוויר ומים, איזשהו יסוד שעליו אנחנו חייבות להיבנות, אז זה משהו שהוא כבר מאוד רחוק מהמציאות בחברה מערבית ומתועסת. זה נורא ציני לבוא ולדבר על הישרדות כשהמצרח הוא גבריות, כן? זה נורא קשה לבוא ולדבר על הישרדות כשהמצרח הוא הגוף הנשי. וזה משהו שכשמביטות בו,
כשמביטות על הפרסומת, כשמביטות על המילים, אז כבר מאוד קשה לפספס. זה בגלל שמרוב שנסענו לחול כבר הבנו שאומנות רחוב היא מקצוע בזכות עצמו ולא בהכרח קיבוץ נדבות. אבל מסתבר שיש קולות רבים, שונים, חדשים ומגוונים שממלאים את הרחוב הישראלי ומשמשים כפס הקול שלו. זה קצת עצוב שהם צריכים להופיע ברחוב ולא באולמות, במתנסים, במקומות שאפשר לקנות כרטיסים. מגיע להם להרוויח כסף בצורה מכובדת כמו אומני פופ גדולים. והרחוב הזה לא כזה? אני חושבת שהם לא מרוויחים מספיק כסף. אומן שיעבוד קשה על זאפה או על כל מקום אחר, מועדון, על מכירת כרטיסים, והוא יכול בשקט ברחוב לעשות את זה בהרבה פחות מאמץ וביותר כיף גם. נדמה לי שבשנים האחרונות הקולות קצת השתנו, הדמויות קצת אחרות, ומעניין אותי לדעת מה הסיבות שבגללן הן בחרו להציג דווקא ברחוב את היצירה שלהם. פה יש לי פשוט במה, בלי כל הדאווין מסביב. אני באה, מופיעה, יש לי קהל פשוט, אני מתחברת פיראטי על סוללות, לא תלויה באף אחד. זה הרבה יותר הרפתקני, זה הרבה יותר חשוף, זה מאתגר גם, ותמיד יש חוויות מעניינות פה ברחוב. בשביל אלמה קלברמן, הרחוב היה מקפצה לתעשיית המוזיקה. קבלו את אלמה! בגיל 15 היא הופיעה ברחוב במסגרת ההרכב אלמנור, ועכשיו היא מוציאה את הסינגל השני מאלבום הבכורה שלה. כל מופע היה מתחיל במחיאות כפיים. ככה תופסת תשומת לב של כולם. ההופעות ברחוב הן לא דומות לכלום. את מופיעה 360 מעלות אם את בשוק הכרמל, מכל מקום יש אנשים שמסתכלים, כל מקום יש אנשים שיכולים להגיב. סליחה על הביטוי, עובר פה מישהו עם קוקן חשמלי וצועק למנור, אתה שר כמו זין, והמשיך לנסוע. מה תעשי עם זה? מקבלת את זה. למה לא להופיע במועדונים? למה ברחוב? כי במקומות את צריכה לשלם גרנטי למקום, את צריכה לשלם על חדר חזרות, את צריכה לשלם על נגנים, את צריכה לשלם על הכלים ועל הסטאפ ועל הטיונר ועל כל מה שהולך לך לאיבוד בדרך. כלומר, בסוף את משלמת על יום העבודה שלך. את מגיעה, אני אקרא לך מיתר, למי אכפת? את לא חייבת כלום לאף אחד ועדיין יעבור מישהו ויגיד עשית לי את היום. מותר לשאול כמה כסף עושים כשמופיעים ברחוב? כזה הממוצע היה 100 שקל לשעה. שזה לא רע בכלל בהתחשב בהיום. וגם לא רע בכלל בהתחשב בזה שהיינו ילדים בני 15-16 שמופיעים כי הם עושים, כי הם אוהבים את זה ולא כדי להרוויח. אז את עושה עוד 2,000 שקל בחודש על זה שהיא ניגנת? לעומת אלמה, הרחוב עבור חנה אדרי הוא באמת הדרך גם לפרנס ילד וגם להחזיק בית. שעריים טובים, שוכח ליהודה! רוס קרמוס, רוס קרמוס כפיסור. הופיעה ברחוב כמה זמן? כבר 4 שנים, כן, נכנסת לשנה החמישית. לפעמים יש ימים שאתה עושה יותר ויש ימים שאתה עושה פחות, וחי על פי מה שיש לי. היום, כתוצאה מהופעות רחוב, הרבה אנשים נתנו כרטיסים, והתחלתי להופיע עם הרכב בעצם באירועים. ומה החלום? יש אלבום ראשון באופק? יש אלבום ראשון באופק. אז למה בחרת להופיע דווקא ברחוב? כי ניסיתי את הפורמט של מועדונים בהתחלה, וגיליתי שההשקעה היא אסטרונומית. אתה בסוף משלם למקום, משלם לכל העולם, ונשאר עם איזה כמה גרושים שאתה מרוב בושה מחלק את זה בין הנגנים שלך. אז מסתבר שגם המינימום גרנטי זו אחת הסיבות שגורמות לאומנים לחפש במות גם ברחוב. מינימום גרנטי, למי שלא יודע, זה הכסף שהאומן צריך לשלם למועדון במידה והוא לא הביא מספיק קהל להופעה שלו. כלומר, אתה מסיים יום עבודה, ואז אתה גם צריך להיכנס לכיס ולשלם עבורו. איזה כיף. האחים גת, למשל, הם כאלה שעשו את כל הסיבוב. התחילו ברחוב, עשו את זה בגדול כשהגיעו למקום השני בכוכב הבא, אבל הבינו שהרחוב הרבה יותר משתלם. תראי, ההופעות ברחוב, בואו נגיד ככה, זה ההופעות הכי טובות. זה כאילו בשביל למצוא הופעה שתגיע לרמה הרוחנית של מופע רחוב, צריך לחפש הרבה בכיס. התחלתי לנגן גיטרה בגיל צעיר, וראינו שזה נשמע נחמד ביחד בשתי גיטרות. ורצינו לנסות להקליד וללכת להופיע בכל מיני פאבים, וזה היינו באים לפאבים, אמרו לנו, כמה אנשים אתם תביאו? מה זאת אומרת אנחנו נביא? אנחנו באים לנגן. לא, אם לא תביאו לפחות 40 איש, אתם תשלמו בסוף ההופעה 1,000 שקל.
ובבלה, ובקיצור אמרתי לגילי, מי צריך אותם בכלל? תראה כמה אנשים יש ברחוב, בפאב של 30 יש להיכנס לזה מקום חשוך ש... פה מיליונים עוברים. כמה שנים הופעתם ברחוב לפני כוכב? הרבה, בערך 7 שנים, 8 שנים. ואז איך הגעתם לכוכב הבא? התקשרו אלינו, התחילו לראות הרבה סרטים מאנשים שהיו ברחוב. הגיע לרשתות ומצאו אותם. היום בעצם יש לכם אמרגן שזה בא כתוצאה מהכוכב. כן. יש לך איך לרשום? אני צריך לתת לך טלפון של האמרגן שלנו ולראות אם אנחנו פנויים. 054-33. ואם הגישה של האומנים השתנתה, אולי גם הגישה שלנו כקהל התבגרה והבנו סוף סוף שאומנות רחוב היא אומנות בזכות עצמה. אני אומרת, אני נפעמת. בפרט שהם מוכשרים כל כך, אז זה כיף. אפשר להביא כבוד למוזיקה בכל מקום, בכל זמן. זה כמו תיאטרון. יש אנשים שבאים לתיאטרון, יש אנשים שלא יכולים להגיע לתיאטרון. צריך להביא את התיאטרון אליהם. נירו אבוקסיס, למשל, לא מוותר על הרחוב ב-16 השנה האחרונות, למרות שהוא מופיע עם אנסמבל הפיוט גם בארץ וגם בעולם. ברחוב, הוא אומר, הוא משיג משהו שאין באף במה אחרת. איזה כבוד! קרוב לארץ, קרוב לאדמה, קרוב לעם, בלי פוזות, בלי יחצנות, וגם יש בזה איזשהו משהו של אמת. פה יש משהו שובר כללים. פתאום לבוא, להתקע באמצע הרחוב ולהגיד, עובדה, אני עכשיו מנגן. לא רק קונים פה קישואים, שומעים מוזיקה. לא בכפייה, אבל זה מה שאני עושה. ואין אני נוהג לשיר בשוק. שוק מחנה יהודה הוא לא בחירה מקרית בעבור נירו, שהופיע בעבר גם ברחובות תל אביב, והרגיש את ההבדל. הפידבק, האווירה, היה בזה משהו... כאילו מסתכל דרך עדשה, דרך משהו שקוראים לו בשם. פה לא קוראים לזה בשם. פה אתה רעב, נותנים לך אורז עם שועית. אין לזה שם באמת. העוד שייך לפה. לא, הם לא אומרים, וואי, איזה כלי אותנטי. אין את ההרגשה הזאת שצריך לדבר על זה. זה. וזה האורז עם שועית שלהם במוזיקה, וזהו. שקני אוזני אדומות חיוכך זיכרון עמום עודף מחשבות וזורק אני עושה את זה מותק כמו אלבור פעור חותם אז אני גיליתי על עצמי שצריך הרבה יותר אומץ ממה שחשבתי כדי לשיר ברחוב ולגיל שגרין, תל אביבי בן 30 שמתפרנס מהייטק יש כנראה את האומץ הזה מי אמר לך לחשוב בהיגיון מאיפה זה בא לך לא הכל נכון. כל פעם אני מתחיל, הידיים טיפה רועדות, אתה צריך רק להיות בזן עם השיר, להיות ממש בתוך השיר ולא לחשוב על דברים אחרים, ואז זה עובד. מה אתה עושה בהייטק? בעסקים, בביזנס. אז מה מביא אותך לפה? פה זה הלב שלי. ההייטק זה הכסף בעיקר, ופה זה הפאן, זה הנשמה, זה העיקר. כמה כסף עושים מלנגן ברחוב? בממוצע. לי יצא באזור ה-100 שקלים לשעה. 100 שקלים לשעה, פטור ממס גם. פטור ממס, כן. מה הדבר הכי גדול שיכול לקרות לך מהעבודה ברחוב? זה שלא יודע, פורטיס יבוא לפה, יגיד לי, בוא נה אחי, אתה טוב, ואלך. זהו, זה כל מה שאני רוצה. לפעמים נראה שאין... אז הנה, קצת מאחורי הקלעים של פס הקול העדכני של הרחוב. ביבי קינג התחיל ככה, טרייסי צ'פמן התחילה ככה, אפילו אהוד בנה התחיל ככה. אז מי יודע, אולי האומן הבא שאתם חולפים על פניו ברחוב ושמים לו כסף בקייס של הגיטרה, יהיה יום אחד גם הוא חלק מגלריית השמות המאוד מאוד מכובדת הזאת. צריך להתחיל להקשיב. ככה חברה יכולה לפעול כדי להחזיר אזרח שנפל בשבי. אך יש כאלו שלא יזכו לחיבוק אוהב של חברה והממשלה. אברה מנגיסטו נמצא בשבי החמאס כבר 1375 ימים. ההפגנה התקיימה מול משרדי הצלב האדום בתל אביב בשאיפה לזכות באות חיים עם מנגיסטו. זה כבר 3.5 שנים, אז צריך להימשך לא עוד הרבה בכלל. נציגי הצלב האדום העבירו לאורך השנים בקשות חוזרות ונשנות לקבלת מידע לגבי גורלם של הנעדרים הישראלים, לרבות אברה מנגיסטו. בקשות שכללו מידע לגבי מצבם, בקשה להיפגש איתם ולהעביר בעצם, לאפשר למשפחות שלהם להיות איתם בקשר.
לצערנו עד עכשיו בקשות אלה לא צלחו. בסופו של דבר, אם זה היה אזרח שהוא היה לבן וההורים שלו היו יודעים את השפה, אז היה קל להם יותר להיאבק את המאבק הזה, ופה ההורים שלו פחות מסוגלים מהורים של אזרח שהוא לא אתיופי. אנחנו מקיימים דיאלוג עם הדרגים הגבוהים ביותר בחמאס, על מנת באמת לקבל את המידע, לנסות לקבל עוד חיים. מה העניין? כאילו, אם זאת הייתה כל אימא אחרת, היא הייתה מאוד רוצה שיחזירו לה את הילד, אז איפה כל האימהות? הבנת? כאילו, בעיקר יש פה גם נגיד צעירים, איפה כל האימהות, איפה כל האבות, איפה כל האנשים שיש להם אחים שחולים במחלות נפש וחברים ש... זה עצוב. בפני שלטון הימין ניצבת הזדמנות היסטורית להכיר באחד הפשעים הגדולים שהתרחשו במדינת ישראל על ידי מפאי, חטיפת אלפי ילדי תימן, מזרח ובלקן. עד שהמאבק הזה לא יקבל הכרה, אנחנו לא נפסיק אותו. הגיוני היה לחשוב שהעירבות הפוליטית וההבדלים בין הצדדים יובילו לצעדים משמעותיים של הימין להכרה בפשע. עם סיסמאות אי אפשר לעשות באמת התקדמות. עם סיסמאות לא פותרים פרשה כזאת. צריך שיהיו צעדים בשטח. אז האם אכן נעשו צעדים פרקטיים עד כה? כל הממשלה לא רוצה להכיר בזה. מה שהם עשו את הפשע והרשע, מה שעשו, פשוט הם לא רוצים להכיר בזה. אנחנו היום רוצים שהמדינה הזו תכיר בעובדה במה שעשתה שזה לא בסדר, יעשו צדק עם האנשים הקיימים. שסוף סוף המדינה הזאת תכיר, ושראש הממשלה ביבי יבוא ויגיד, זה היה, אנחנו מתנצלים, אנחנו מודים, אנחנו מכירים בזה. במהלך השנתיים האחרונות פועלת בכנסת ועדה לפרשת העלמותם של ילדי תימן, מזרח ובלקן, בראשותה של חברת הכנסת נורית קורן. הקמתי צוות בין משרדי כדי שהמשפחות לא יצטרכו לרוץ ממשרד למשרד כדי לקבל מסמכים. הבאתי לכך שלא יגבה שום תשלום על כל המסמכים שאנחנו מוציאים. אנחנו מקבלים עדויות ומדי פעם אנחנו מקיימים דיונים, מנסים לאתר מסמכים והופכים כל אבן כדי למצוא מסמכים. אנחנו מקיימים דיונים על כל הנושא של המסקנות ועדת כהן קדמי וכל החומרים שנפתחו. הוועדה של נורית קורן בעצם אומרת, בואו אנחנו נטפל במשפחות. עכשיו, בגדול, זה בעצם באותה גישה שהוועדות הקדמות פעלו. כן, עוד לא הייתה הכרה רשמית בפשע. עוד אף אחד לא אמר, תשמעו, נחטפו פה תינוקות, אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו מתנצלים בפני המשפחות, ועכשיו אנחנו מתחילים לעשות את החקירה. מה את בעצם דורשת ממדינת ישראל היום? שיביאו אותה את אחותי. זה מה שאני רוצה, שיביאו אותה אחותי. לאחר שנואשתי מכל ניסיונותיי להגיע להבנות עם הממשלה בדחייה בלתי פוסקת של החלטות ועדת השרים לחקיקה, שכולן נובעות לצערי מצביעות ומאינטרסים פוליטיים אישיים, של מי שחושב שהוא יכול לנחס לו את הטיפול בפרשה. במאי 2017 עלתה הצעת חוק של בוז'י הרצוג להכרה רשמית של המדינה בחטיפות ילדי תימן, מזרח ובלקן, וכן ציון יום ממלכתי שיחול בכל מוסד מדיני. למרות שלצורך יישום ההצעה לא נדרש כל תקציב, ממשלת הימין התנגדה והפילה את הצעת החוק. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד, פעם אחר פעם, ולכן אני דורש ומבקש מכם חברי הכנסת להיענות לאתגר ולהצביע בעד החוק. אני באמת מצפה לראות מה את תצביעי, חברת הכנסת קורן. אז מדוע חברת הכנסת קורן, שעומדת בראש הוועדה, לא הצביעה בעד הצעת החוק? למה נמנעתי? כי הפרשה זה משהו שאני מובילה אותו. לצערי, חבר הכנסת שהגיש את ההצעה, הוא בחר להעלות אותה למליאה ולא להמתין. יש ועדת שרים, שוועדת שרים היא זו שמחליטה מה יעלה בגורל הצעת החוק, וזה מה שהחליטה הוועדה. וברגע שהוועדה, אני מחויבת כסיעה וחברה בקואליציה לפעול לפי החלטת ועדת שרים לחקיקה.
שיטת מפאי לא צריכה להמשיך במדינה הזאת. חסיונות אסור לתת על פשעים. אז מה ההבדל ביחס של הימין והשמאל הציוני לפשעים שבוצעו כלפי עולי מדינות ערב? בעוד שהממסד המפאיניק היה כל כך יהיר, שהוא לא הרגיש אפילו צורך לחסות או לטייח את הדברים האלה, הימין למד לעשות על זה הון פוליטי, והוא למד להרבב כל מיני צבעים ולטייח כל פעם את הקיר, בין אם זה פרויקט שיקום שכונות שצבעו את הקירות בטיח, ממש פיזית, כן? אבל כשאתה מגיע ללב העניין, אתה רואה שבתחתית אין בזה, אין שום הבדל בעצם, כי הממסד הוא אותו ממסד, וזה הציוני. ציונות לפני הכל, זה לפני שמאל וימין ולפני אשכנזים ומזרחים, זה הציונות שהיא במהותה ובנשמתה תמיד הייתה ועודנה לבנה. זה היה היחס מאז ומעולם, פשוט צבע טיח משתנה. אדוני ראש הממשלה, המסך שלך לא יעזור. זה לא יעזור, אנחנו רוצים לראות את הילדים. אנחנו הדור הרביעי, וגם הדורות שיבואו אחרינו, אנחנו לא נוותר. ليش ضربني؟ هذا اللي بدي اعرفه. طلعت انا عنده هان وقفت حكيت له مرحبا كيف حالك وبسلم عليه بحكي ما شفت له هالطلق في راسه. وليد تشاب كفر قدوم بين 52 واب لشيشه ايلاديم هيا بدركو لكنوت جبينه ولبنه كاشر نورا بروشو على يدي خيال صهال بيوم شبت بخدش ماي الاخرون. فالساعين هاي لاجل الضربه ما بشوف فيها. انا هلا بس اعمل هيك ماني شايفكم. يعني زي كيف زي شايفكم زي حتمي. תושבי הכפר הפלסטיני קדום ותושבי ההתנחלות הסמוכה קדומים מקיימים מערכת יחסים מתוחה. בשנת 2003 סגר הצבא את כביש הגישה שמחבר את הכפר לכביש 55, כביש קלקיל ישכם, דבר שמכביד מאוד על התושבים בכפר. במקום ללכת קילומטר וחצי מהכפר עד הכביש הראשי שהוא מוביל גם לשכם, אנחנו צריכים ללכת 14 קילומטר לשלם יותר נסיעות. תושבי הכפר הם לא יכולים להגיע לאדמת שלהם שבצד ימין גם בצד שמאל של הכביש. החל משנת 2011 מקיימים התושבים הפגנות שבועיות במחאה על סגירת הכביש, ואילו הצבא מגיב בדיכוי ההפגנות בימי שישי, הצבת מערבים ומחסומים בכל יום, לרבות פלישה לבתי התושבים בלילות. כאנו לילה לילה יפוטו על בלד. אתלק הסעה צנתן וצלת בליל על תלק הנער על קנאב לסוד, קנאב לגז. في بداية المسيرة مثلاً كانوا يحطوا حواجز على مدخل البلد بشكل يومي تحديداً طلعت الباصات الجامعة يعني أساس يوقفوا باصات الجامعة ويغلبوهم الطلاب ينزلوا هويتك وشويتك وفحص نحن كان رؤيم تبا مدخلين لتكونين لأفغانا وأني مكفي مئود إلو إيه هيوم بتسوئين إسلينو بكفار وأني مئود مستعير شبايين خيالين עם כל כך הרבה נשק, כמו שאתה רואה, וכל שבוע משתמשים בנשק הזה מול תושבים שאין להם כלום בידיים. אם הצבא מתחיל לזרוק את הפצצות גז ולפזר את האנשים בכוח, אז האנשים מתחילים לזרוק אבנים, וזה דבר טבעי, וזכותם להגן על עצמם. בגללי הכביש הזה סגור. אני פניתי בעבר בזמן האינטיפאדה לאלוף הפיקוד דרך קצין הגמר פה, וזה היה מצב לא הגיוני שהערבים בזמן האינטיפאדה עוברים בתוך קדומים, יכולים להתפוצץ פה עם לפוצץ לנו אוטובוסים פה בתוך היישוב. يعني هو انا اذا بدي انا انفجر انا ما في مكان انفجر فيه لهون ما انا بنفجر بالفندق بنفجر باب قدوميم على الشارع الرئيسي بنزل بنفجر بتل ابيب اذا بدي انفجر انا ويعني ما حدا بيمنعني انفجر فإذا سكرنا الطريق هاي ما حدا بنفجر إذا تسكير الطريق هاي ما حدا بنفجر أنا اللي بسكرها مش دي بس كلامه مش مزبوط. אז האם סגירת הכביש למשך 15 שנים היא באמת צורך ביטחוני, או שהיא משרתת את הרצון של תושבי קדומים להרחיב את היישוב? אם החשש פה לביטחון, ביטחון אישי של, שלך ושכניך כאן, למה למשל אין גדר ביטחון מסביב לקדומים? זה במקומות אחרים עושים את זה. נכון, לא. זאת הייתה מדיניות פה, שאנחנו נחפש אמצעים אחרים, ושאחרת זה היה הופך את היישוב לחצר קטנה. זה מאפשר את הרחבות, כל השטחים שמסביב. כל היישובים, כל השכונות שיש פה ביישוב, מקורם מזה שהמקום היה פתוח ויכולנו לעלות
יש פה מציאות של יישוב יהודי שנבנה כאן באישורים, וזה הזכות שלנו פה להתרחב. אנחנו גם פה מרגישים בעלי הבית. בגלל זה אנחנו נשים פה גדרות גם כדי שנוכל להתפשט ולגאול את כל הקרקעות פה מסביב. יכולים להפגין פה עוד עשרות שנים, זה ממש לא מפריע לי. שהפגינו, הצבא מתאמן פה, לא, יש פה אמצעים חדשים שהצבא לומד. אני יודע בוודאות שברגע שערבים פלסטינאים ייכנסו פה ליישוב, יהיו פה פיגועים. אין מה לעשות. אין לי מה להסביר, הם לא מחבבים אותנו, אנחנו מחבבים אותם, זה האמת. אנו יזו, אנו פי כפר קדום, יקועדו שרבו קהווה, ויוחזרו חפלת, אמרה. חפלת כפר קדום, יעננה באשתכל פי קדומים. היו לנו יחסים טובים מאוד עם השכנים שלנו כאן מסביב. הם כמובן היו גם אצלנו אורחים קבועים, ובנו לנו את הבתים שלנו כאן. בין תושבי קדום ותושבי קדומים, אף פעם לא היה מקרה אלים או היה בלגן. אף פעם. נבש חלגרה, נתפתח את הטריק. בתווקף למסירה, בינת המשקל וכופר קדום, ברגע הנאז ג'ירן ומעבד זה אוהב. يعني هم راح يكونوا مبسوطين احنا راح نكون مبسوطين بس يعني هاي الحل גם אם שני הצדדים יגיעו לפתרון בנוגע לפתיחת הכביש, האם אפשר לחיות בשכנות טובה כאשר השכן שלך יושב על אדמותיך?